יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ירגע בנו, עם על עצמו. ואכן, יום אחד זה קרה. חבורת הזמר של נווה מונוסון מוזמנת להשתתף בפסטיבל מקהלות בינלאומי שיערך באוסטריה, בהשתתפות 37 מקהלות, 700 זמרות וזמרים. הפרק היום, למלא טפסים, שי לב, המנצח שלנו, מכין מיד תוכנית פעולה. קיצור, אין הרבה זמן, ויש לי הרבה הודעות לקראת הטיול הזה. אנחנו בקשר רוחלה ואני עם המארגנים, ויש כל מיני שאלות. אני אנסה להתייחס היום להכל, להכניס אתכם לעניינים. חוץ מזה, הכנתי מחרוזת של שירים ישראלים, יהודים סמלים כאלה, שהרעיון הוא ללמוד את זה בלי איזה עיבוד, אפילו נזמין אותם בהנחיה, לשיר איתנו, ומשהו יותר... אחרי תקופה קצרה של חזרות, אנחנו יוצאים לדרך. אמרתי לכם, אין מקום שאני דורך על הבן שלי. מקבלים את פנינו באהבה ובחום. תמונת חבורת הזמר שלנו מתנוססת מעל לוחות המודעות בעיירה וילצ'נאו ובחלונות הראווה. טירול, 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 du bist mein Heimatland, wo über Berg und Tal das Alko schallt so schall. Tirol, Tirol, נרגשים, אנחנו מגיעים לטקס הפתיחה בכנסייה. הפסטיבל התחיל בטקס מרשים מאוד בכנסייה המקומית, בו שרו כל המקהלות, פרט לנו כמובן, מסיבות ברורות. סדנה קצרה לקצב. הלב עובד לפי הקצב, הנשמה עם הקצב, רוקדים לפי קצב. והמוזיקה, אתה לא נכנס בזמן. איפה אתה? רק קצב. נהנינו מאוד, לא היה פשוט לכולם, אבל נראה לי שאנחנו נאמץ את זה ונעשה את זה גם במפגשים שלנו, נתחיל עם איזה סדנת מוזיקה. ועוד סדנה לריתמיקה. וחבורה מוכנה לחלקה בפסטיבל. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome from Israel. Shalom. Hello, everybody. Prague, Poland, everywhere. So. As clear as light, the wind is flying above the
Noson Singing Group Israel. Thank you very much. We have come a long way to be here with you, and we are so happy and excited to perform for all of you. Today we have chosen to perform for you a number of songs in Hebrew, which represent different styles and time periods throughout Israeli history. We hope you enjoy. We would like to conclude our performance with a chosen compilation of famous songs which have become well known throughout the world, symbolizing Israeli and Jewish culture. We would be greatly honored if you all would help take part in the upcoming songs and warmly welcome our audience to join in with us. Whether you choose to sing along with the words, hum, or even clap your hands, any and all participation will contribute to the joyous atmosphere that we will now create together.
קצת מתפרקים מהמתח של היומיים האחרונים, והקהל, הציבור, מצטרף אלינו. צילמו אותנו לעיתונות. ראיינו אותנו לטלוויזיה. Eine herzliche Einladung bekommen von die Wildschönau Gospelchor. Die war in Israel und wir haben sie ואפילו הראו תוכנית בטלוויזיה בו רואים אותנו החבורה שרה ואת חנן מתראיין.